בוקר טוב לכם, השעה 7:08 דקות, אנחנו כאן עד השעה 9. בוקר אחד לפני האחרון שלנו כאן בתוכנית, אנחנו בתוכנית רגילה, פרדות יהיו מחר, ואנחנו רוצים לפתוח את השעה הזאת עם כמה מהנושאים העיקריים, גם תפיסת המחבל מהפיגוע בגבעת אסף ובאופרה, גם כמובן ההזהרה של ראש השב"כ אתמול על מעורבות של מדינה כזו או אחרת במערכת הבחירות כאן, ובכלל פוליטיקה, אז אנחנו עם אורחים, אולפן מלא, שי ניב עורך דבר ראשון, ואמיר רפפורט, פרשן צבאי, מומחה סייבר, בצד שלך של השולחן, הוא רדי כרמי לשעבר, בכיר שבק, ואריאל זילברשטיין, אחי התאום של שירה אישרן, שנפצע כזכור בפיגוע באופרה, נכון. ואיבדה את בנה, אמיר. אבל לפני שנגיע לך, אריאל, ברשותך, נפתח בעזרה, ראש השבק, נדב ארגמן, שלשום, בכנס אגודת ידידי אוניברסיטת תל אביב, מזהיר מפני התערבות של מדינה זרה בבחירות בישראל, הבחירות שיקרו בעוד 90 יום. הצנזורה לא מאפשרת לומר מי אותה מדינה זרה, אבל יושבת ראש מרץ תמר זנדברג מצייצת שצריך לוודא שפוטין לא מתערב לטובת חברו ביבי. נכון, ותמר זנדברג, יש חסינות, לנו אין חסינות. נכון. לכן אנחנו נשמור כללי הצנזורה. בוודאי. עדי קרמי ואמיר רפפורט, אמיר, אם תזמנו את זה יפה עם הכנס שלכם, כנס סייברטק, זה ה... זה הכנס שלכם ב-28 בינואר, אבל מה זה אומר? איך מדינה זרה יכולה בסייבר להשפיע על תוצאות בחירות בישראל? תראה, האמת היא שאיך היא לא יכולה. זה כל כך ברור בעידן הנוכחי שעושים את זה, שבמידה מסוימת האירוע באוניברסיטת תל אביב זה לא באמת אירוע דרמטי, זה מסוג האירועים האלה שקורים. כן, ראינו את הרמטכ"ל היוצא גדי איזנקוט מזהיר מהתערבות של סייבר. כן, לא, אבל אני מקווה שיש עשרות אירועים ביום. ראש המוסד לשעבר תמיר פרדו הזהיר. לגמרי, ופתאום האמירה הזאת של נדב ארגמן בקונטקסט של הבחירות, פתאום זה מאוד מאוד דרמטי, אבל האמת היא שהדברים האלה קורים כל הזמן, אנחנו מאוד מאוד לא תמימים, וכשמדובר על, לפי מקורות זרים במרץ על רוסיה, זה בכלל לא מפתיע, כי חשוב להבין, להבדיל נגיד מהאירועים שקורים במרחב הפיזי, שמשוגרת רקטה וחיל האוויר תוקף, האירועים בסייבר קורים יום-יום, בבוקר, בערב, וזה אפילו מתוך הרגל, אז אם זה רוסיה, אם זה סין, אם זה כל מדינה אחרת, שאנחנו לא רוצים, כמובן לא יכולים להתייחס, אבל הם עושים את זה כי אין סיבה לא לעשות את זה, זה קורה כל הזמן. איך משפיעים על בחירות? אז גם פה, המגוון הוא עצום. כמובן שבסוף אפשר לייצר כאוס במדינה, אבל בהנחה שהמטרה היא להשפיע על תוצאות הבחירות, אז פשוט צריך ללכת למערכת הבחירות ברוסיה, עד היום זה נושא שמעסיק בארצות הברית, עד היום זה מעסיק את המערכת הפוליטית בארצות הברית, כי זה הנושא שבו מסובך טראמפ. רק דוגמה אחת, כולנו זוכרים את המיילים של הילרי קלינטון, שמישהו משלף אותם מתוך המחשב האישי, לא היו מוגנים, זה נושא שהיא לא צריכה להשתחרר ממנו. סביר להניח שבין אם זה מרוסיה, בין אם זה חוקרים פרטיים בישראל, ובין אם זה סתם הקרים סינים משועממים, או פושעים ברשת האפלה, בדאקנט, מישהו עכשיו מחפש באימיילים של המועמדים, משהו שיביך אותם, מישהו כבר יעשה מזה איזשהו רווח כלשהו, וזה רק דוגמה אחת להתערבות, כמובן התקפות שיכולות להיות ביום של מערכת הבחירות, ועוד שיטה שהיא גם ידועה... התקפות שמה, שממש ישנו את הנתונים עצמם, את המספרים של המצביעים? כן, כן, בוא נגיד ככה, מאוד קל לעשות את זה. כשמדובר ביכולות... לשנו תוצאות הצבעה. כן, כשמדובר ביכולות מדינתיות. בוא נגיד, אתה ואני, בטח אני לא יכול לעשות את זה, אתה אור קצת יותר חזק. אני רק יודע לפתוח מחשב בקושי. כן, אבל מדינות, יש להם יכולות מאוד גדולות לעשות דברים הרבה יותר משמעותיים מדבר כזה. בישראל, אני נוטה להאמין, גם שמענו את ההעברה של השב"כ, שניתן לקיים פה מערכת בחירות נקייה ומובטחת, אז השב"כ שלנו באמת הוא קצת יותר מהממוצע, קצת הרבה יותר בהגנה, ולא רק השב"כ, יש רשויות נוספות. יש עוד דבר אחד שלטובתנו, שבחירות בישראל הן גם בחירות עם פתקים, מה שלא קיים בכל המדינות בארצות הברית. הנה יתרון לשיטה המיושנת והטובה, דף ופתק. על הפתקים לא יכולים להזיז אותו. כן, רק מילה אחת אחרונה, בהקשר הזה, הרוסים התערבו במערכת הבחירות האמריקאית, אבל גם הישראלים אגב עשו את זה מטעמם של כל מיני מפלגות, באמצעות הרשתות החברתיות, שתלו ידיעות, פייק ניוז, כולם יודעים היום כמה זה השפיע על מערכת הבחירות, או שהם עושים את זה להנאתם, או שבאמת יש להם מועמד מועדף, אבל בוודאות הם עושים את זה. כן. טוב, אנחנו יכולים להעריך אם וכאשר מי המועמד המועדף על הרוסים בהכרח?
זו שאלה מעולה. זהו, גם נדב ארגמן אומר, אני לא יודע לטובת מי הם מתערבים. אני נוטה להאמין, אוקיי, אני לא מכיר את החומר שבידי השב"כ, אני נוטה להאמין שזה לא מגיע לרמה של פוטין. אנשים עושים את זה ברוסיה, כי הם עושים את זה כל היום, זה תרבות, זה גם תעשייה. זה ברמה של מערך הסייבר של המודיעין הרוסי? אני מניח שזה אפילו אנשים בהתארגנויות לא רשמיות, אני מעריך, אבל אני לא חושב שפוטין נתן הוראה עכשיו, תמליכו את ביבי, אני מת עליו, זה לא הסיטואציה. לא, להפך, הם רוצים לכאורה, אתה רואה את זה גם בטראמפ, הם רוצים מישהו שישבש את המערכת, שיתרוף את הקלפים, שעשה בלאגן. כן. מה שקורה פה 20 שנה? הם לא צריכים להתאמץ, הם רק צריכים לשבת בצד והכל. כן, זו גם שאלה. והכל לתמוף את עצמו מבפנים. עדי קרמי, אז שמענו באמת הודעה יוצאת דופן של השב"כ ב-11 בלילה, אנחנו מתחייבים בפניכם, אזרחי ישראל, תהיה מערכת בחירות ללא התערבות זרה. וזה באמת אחרי הדברים שצוטטו מראש השב"כ נדב ארגמן. צריך להגיד שמרחב הקיברנטי, מרחב הסייבר, הוא מרחב פתוח. הסיכון שכל מיני האקרים כאלה לוקחים שהם נמצאים מרחוק הוא סיכון מאוד קטן. זאת אומרת, כל אחד מכל מקום בעולם יכול לנסות לתקוף, יכול לעשות פעולות, ולמעשה הוא לא, נקרא לזה, לא יבוא למדינת ישראל ויעמוד לדין. אבל יחד עם זאת, וזה נאמר גם על ידי השב"כ, לשירות יש כלים מאוד מתקדמים, המערך ההגנה של השירות, היכולת שלו להתמודד עם גורמים חיצוניים שינסו להשפיע על מה שקורה במדינת ישראל, היכולת שלו היא מאוד מאוד גבוהה. אני נאמר פה מעל הממוצע, אני הייתי אומר מהגבוהות ביותר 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 בעולם. גם מול מעצמות כמו רוסיה וסין? במה שקורה במדינת ישראל, אתה יודע, בסוף מעצמות עוסקות במה שקורה במרחב העולמי, כי הן מתעניינות בהשפעה, אתה יודע מה, פעם הן היו קולוניאליות. אנחנו, מדינת ישראל, מטפלים במה שקורה במדינת ישראל. ולכן, במה שקורה במרחב של מדינת ישראל, לשירות יש את היכולת לתת את המרחב הבטוח למדינת ישראל, לנהל בחירות תקינות בצורה מלאה, וזה המסר שאני חושב... אתה חושב שזה התפקיד של השב"כ או של ראש השב"כ, שאם הוא רואה התערבות של מעצמה זרה במערכת בחירות בריל טיים, לבוא ולהניף דגל אדום? בהחלט. חלק מהייעוד של השב"כ בהגדרה שלו זה שמירה על השלטון הדמוקרטי במדינת ישראל, שמירה על יציבות השלטון. זה חלק מייעוד השב"כ, ובוודאי שבמקרה כזה שיש מעורבות של גורמים חיצוניים בבחירות, זה בדיוק תפקידו לבוא, לא רק להתריע, לסכל. זה חלק ממאמצי הסיכול של השב"כ, ויש לו גם את הכלים, ויש לו את היכולות, ויש לו גם את האגפים שמתמודדים עם זה ביום יום. אתה חושב אבל שיש... ציבור זה דבר שנשמע לי, זה נשמע טבעי לחלוטין. אבל יש סיבה שהוא עושה את זה בקונסטלציה הזאת, בפורום כזה באוניברסיטת תל אביב, כי לכאורה יש לו 1001 דרכים להעביר את הדברים האלה בצינורות יותר רשמיים. אז פה כאן נאמר קודם לפניי, שזה נאמר באיזושהי, כנראה איזושהי שיחה, זה לא... אני חושב שדברים קצת קיבלו יותר מדי נפח, זה דברים שנאמרים במקומות שצריך להעביר. טוב, אתה רואה את הרגישות, 90 יום לבחירות. נכון, אבל מה שחשוב, המסר המרכזי שצריך לצאת לדעתי מהשיח הזה, שלמדינת ישראל יש שירות שיודע לתת לה את המעטפת הביטחונית, ויודע לאפשר לה לקיים בחירות תקינות ללא מעורבות חיצונית, ואני מאמין שזה מה שיקרה. אבל איך זה עובד? מה, הם יפיצו פייק ניוז על מועמדים? איך עושים את זה? זאת אומרת, אנחנו רואים את זה במדינות כמו צרפת, או אוקראינה, או ארצות הברית, זה באמת מדינות עצומות. וגם דיברנו על זה שבשביל להפיץ פייק ניוז לא צריך את הרוסים. זהו, פה של בני גנצי במחסום וואץ', ותוך רגע רואים שזה לא נכון. וזה הפייק ניוז הדמיקולי. אנחנו עדיין חושבים ברמה של מה אנחנו, אור ואני, שאנחנו מתחת לממוצע יכולים לעשות, אבל בואו נחזור ליכולות של מעצמות. זה מדובר על מאגרי מידע אדירים, והיכולת לנהל את זה באמצעות בינה מלאכותית, ולדעת מה קורה ביישוב מסוים, ומה הלך הרוח, ומה מעסיק את האנשים באותו מקום. ועכשיו מדינה מחליטה להתערב בבחירות במקום אחר, יש לה כלים אדירים כדי להשפיע על הלכי הרוח וממש להגיע לאנשים בצורה מאוד ממוחשבת. זה עידן היום, אנחנו חיים בעידן כזה, לא צריך להתקשר אחד אחד למי אתה מצביע, פשוט מצביעים על משפיעים, על מסות של מאות ואלפי ומאות אלפים, ובסוף על מיליונים של אנשים, וזה ממש ממש אגב לא חדש, עוד לפני העידן הקיברנטי. אנחנו זוכרים למשל בשנת 96 את בחור בשם משה יעלון, היה ראש אמן והוא טען, בתמימותו הוא תמיד אמר מה שהוא חושב, שהאיראנים מנסים להשפיע למען בחירתו של נתניהו. כן. אז היה מול פרס. כן. אבל שם זה לא סייבר, שם זה לפוצץ אוטובוסים. נכון, אבל האינטרס של מדינות זרות להשפיע על תוצאות של בחירות, תמיד קיים. עכשיו השיטה היא, כי אנחנו נמצאים בעידן הסייבר. השיטה מתאימה את עצמה בדיוק, בדיוק. אבל האינטרס... אגב, יש עוד שאלה שצריכה להישאל, אם מדינת ישראל רואה שנגיד, הרוסים מתערבים בבחירות, זאת אומרת,
אנחנו צריכים אותם בסוריה, אנחנו הם מעצמה ואנחנו קצת פחות. מה אנחנו עושים? אנחנו תוקפים ברוסיה? בתגובה? כנראה שלא. להתקפת סייבר? שאלה? אז בוא נגיד, הסיפור ישראל-רוסיה, זה שווה כמה דיונים, כי זה באמת אחד הסיטואציות הכי מדהימות. אני חושב שאגב פוטין, בהנחה שהוא בעד או נגד ביבי, המערכת היחסים שלו עם ביבי היא אחת המדהימות בין מנהיגים בעולם, משהו בין הערצה, אהבה, שנאה, פחד, ובאמת אני לא יודע למי הוא הצביע, לא בטוח שהוא בעד אבי גבאי. אני לא יודע, שוב, הם פועלים מחשיבה אחרת, הם רוצים, הם לא ציונים, הם רוצים להחזיר את רוסיה לאימפריה. כן, כן, הם פשוט... זה מה שמנחה את השיפור לרוסיה. השאלה איך נושאים את זה, השאלה אם מי מביא אותם לשם. כן. כן, אז אחד הכלים הכי משמעותיים של היום, שלהם היום, זה באמת הכלי הקיברנטי. רוסיה נמצאת על, נמנית על אחת משלוש המעצמות הגדולות בעולם בתחום הסייבר. אני מדבר על ארצות הברית, על רוסיה ועל סין. ואגב, שתי המעצמות הבאות בתור זה בריטניה וישראל. כן. אז במקרה הזה אנחנו כנראה גם יודעים מה הרוסים עושים. כן. וגם כמו שעדי אומר, יודעים להתגונן. אוקיי, אז בהמשך הישיר לזה, בוא נדבר בחירות. 90 יום לפני הבחירות. אתמול סקר...